שלום חברים שלי, וחזרנו לעוד סרטון של ינון המלך. והיום אנחנו הולכים לעשות משחק של המלכודות והשחקנים. שחקנים שאמורים לנצח את כל סוף השלבים האלה בזמן מסוים, שזה... שחבר שלי כאן... לא חבר שלי, התכוונתי אח שלי, אריאל, הולך לשחק איתי היום. אריאל, תגיד שלום. שלום. פשוט קטעתי את השם שלי, יחסית סקין ירוק יפה הצהר. עשו כבר את הספאם שלו, אז בעיקרון יש לנו איזה זמן מוגבל ששחקן מגיע עד לסוף. אם השחקן מגיע, מצליח לנצח עד לסוף, אז הוא מקבל אוצר והורג את הרשע. אבל אם הרשע מנצח, אז הוא לא מקבל כלום, השחקן. אז לפני שנתחיל, תרשמו למה שלי, תנו לי לייק ו... תודה רבה לכם, ואללה בוא נתחיל. טוב אריאל, אני רוצה לבנק. לא לבנק, קח קודם סטייקים, אני אביא לך דבר. לא סטופ. טוב, אתה רוצה לחוץ לבנט ראשון או שאני? כן. תורך? אתה ראשון? קודם כרחץ, אנחנו נגיד ביחד. אני רשם אפילו מלכודות, אתה שחקן. איך אתה יודע? כי כתוב לי על הפתק. אין לי מושג אם כתוב לי על הפתק, אבל מה? אין לך מושג, כתוב לך אריאל, אתה שחקן. תשים, הנה, אפילו אראה לך עכשיו. טוב, אתה שחקן, אז אני רשם אפילו קודות. אתה תיכנס פה, כל פעם... רגע, לפני שמתחילים בוא נקרא קודם כל מה יש לקרוא. לכאן נכנסים האנשים שלא מפעילים את המלכודות ומנסים לעבור את לנצח את המשחק. יש להם רק 15 דקות לשחקנים לנסות לנצח. אז יש לך 15 דקות מתחילות מעכשיו, יאללה ביי. בהצלחה גם. יואוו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 ו
קפוץ על הבלוק עם האבן. אתם יודעים מה, אני אתן לו לעבור את זה, כי זה באמת יחסי די פרקור מאפן. אוי! אוקיי, אני יכול לעבור. אוי! אריה, זה לא כזה קשה. למה אני די נצלם? השכמתי. עבר לך רק דקה מאז שהתחלת, יאללה, תקדם. אני איך קורא מקודת השנייה, אני אתן לך לעבור את האבן. אני אקור את זה. אז בעצם המקודת הזאת, סגור לפתוח את השער האחורי. אוקיי, טוב, הבנתי מה זה. וואי, עליו אני מסיקה לסרוב אותי גם אחרי שעברתי את הבלוט. לא, כי אתה לא קופץ על הבלוקים. קפוץ על הבלוקים ברווח אחד. אני לא רואה בטעליו. אל תעשה קפיצה מהירה, תעשה קפיצה רגילה. אתה קופץ פעמיים. למה? קפוץ פעם אחת. לא פעמיים, מה שלך אריאל? אני רוצה להפסיק להישרף. תעבור כבר, זה לא כזה קשה. הנה אני. אוי, שאני פשוט אשחק. קפוץ עוד פעם. קפוץ לשישי קפיצה מהירה, כי אתה צריך את זה בקפיצה אחת. אריאל, מה אתה? אומייגאד. עושה אותו דבר עכשיו שעשית, תעשה קפיצה אחת מהשני לקפיצה השלישית, גם קפיצה אחת, ואז תקפוץ לצד בקפיצה אחת, זהו. אומייגאד, מה אני עושה? לא, בן אדם, זה לא כזה קשה. וואי, הוא מת ארבע פעמים רק מאותו שלב. תנו לי את הזמן שלנו. עבר לך ארבע דקות ואתה תקוע על אותו שלב מטומטם. אני תמיד נופל, אני גבוה. פוץ! צד שני. תעלה. תאכל. תאכל אוכל. יש לך אוכל באיבנטורי. אל תזוז, תאכל. קליק ימני. תאכל! אוכל. תאכל, תעשה קפיצה ארוכה. זה מה שאני עושה.
אתה עושה חיצות חיצות קטנות, צריך לעשות לי חיצה אחת ארוכה, אריאל. אה, עברתי? לא עברת, אתה מטת עוד פעם מילה, אבל אני מתקד איתך מתוך. הלוואי שהיה ספון במקום אחר, אתה גרוע בבקור הזה. אריאל, מה יש לך? אני לא אוכל... אתה תישאר על אותו מקום של פרקור. הוא רוצה שאתה תהיה שחקן. אני לא רוצה להיות שחקן, ככה יצא המשחק. זה רק המכולת הראשונה, היא קלה ברמות. אפילו ילד בן שנתיים מצליח לדעת. או ש... אני יכול לעבור מתחת. לא, לא, לא ראיתי אותו עובר, אז שיט. מה? אתה יודע שאתה יכול לאכול סטייקים כדי לחיות את החיים שלך אם תעשה לך חיצה אורכה? אבל איך אני מגיע לסטייקים? יש לך סטייקים באינבנטורי, מה יש לך? אני יודע, זה זה לי עם העיגול, אבל זה לא זה לי. סטייקים. איפה חיים מלאים כבר, אכלת? רציתי שאין לך כלום חיים, נפגעת מילה, אבל לא? לא. טוב, תזוז כבר, לפני שאני ארוג אותך. עצרתי אותך, יש לי חומה שם. איזה? חומה. הנה תעבור. אויה. חומה מאחוריך, הלכה לי איתך לחומות. יאה. זומבי, תפוס אותו. יאה. הזומבי מאחוריך. יאה. יש מאחוריך זומבי. זומבי תרוג אותו! זומבי! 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 זומבי, הטיפש, מה אתה עושה? זומבי! יומי, נתקנח כבר! לא יקר לך כלום! זומבי! זומבי, סטופד שט, לך אליו! הנה, הוא בא אליך! זומבי, תרביץ לו! נתקנח כבר! לא נתקע לך, אתה סתם שקרן! אני מזיל אותו! תרביץ לו! תרביץ לו, זומבי! תרביץ לו! תרביץ לו! אני לא מצליח! עכשיו אני אשחרר את החומר! טוב, לאח שלי היה בעיה עם אכפת. לא, אתה לא. קבל כדור אש! לא! איך זה נגע בזה? בקור קרח. יא! אוי! אתה צריך לעשות שיפט, כי אחרת תמות מה... שיפט! למטה. שיפט! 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 אתה אומר. אוי, נכון, זה פה, איזה פסה! יא! חזרת להתחלה. איזה פלאזה. וואי, זה כמה, ובאמת שאני לא מנסה. נראה לי 15 דקות הבאות תהיה יותר קל, כי הפעם, כי אז אתה תהיה הרשע. אתה עושה דבילי בינתיים. אם כבר הוא בלאבה, אולי נפיל את המלכודת. רגע, מה, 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 מה? איך? זאת אישה עומד מלאבה. לא, אז לא עומדים לאכול. תוכל. אז אתה מות מלאבה. כמו שאתה עומד מלאבה. נראה לך כדור אש. אני עדיין זוכל. נו, תזוז כבר שאני יכול לראות אותך כדור אש. אני אוכל! אוי, הזומבי שלי עדיין שמה. מה? הוא בא אליך. אני אפתח לו את הדלת. זומבי, בוא אליו! זומבי בא אליך. הוא אשכרה עבר את כל הסורגים רק כדי להרביץ לך. הוא יצא שני. זומבי מאחוריך, הוא יהרוג אותך. זומבי, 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 זומבי. יא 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 טוב, מלכות יש חצים עוד פעם. יאה! אני עוד חבר. לא שוב! פה, פה, פה! נו! חצים. יאה! חצים. יאה! מה? איך אתה על זה? חצים. יאה! שיט! שיט!
שיפט? לא לחצת על שיפט. אתה צריך לעשות לחיצה ארוכה ולא לעזוב את זה שאתה מגיע לסולם. לצד של הסולם, מה יש לך? אין לי כוח. לך כבר. אני עולה על מנורה. אתה לא יכול לעלות לסוף, אתה צריך ל... אוקיי, מה שצריך לך? שיף! חולים, איפה הסולם? אה, זה לא שם לנו! מצד שני, מה יש לך? אני אגיע לשם תוך שנה! אתה בא לשם או מה? איזה קורה? אוי ג'וד מוץ? יש לך עוד שתי דקות, אבל לא מרגע אותך. אה באמת, זה איפה? יום, אני חברון. שקורה מהחדר ששתמות למר זומבי שלי. הלו, מר פטטה, אתה מתכוון לסיים? לא, תחכה. יאללה, קדם בן אדם. עוד כבר הצד שני, יש שם עוד בלוק. אה, נפל! מה עשיתי? עשיתי! למה עשיתי את זה? צ'יפ, צ'יפ, צ'יפ. צ'יפ. מה זה? הוא מת! לא! מההתחלה, טוב, בכל מקרה שאני אגמר זמן. זה פשוט, אתה מעלה את הסרטון הזה? אריה, אנחנו עושים סרטון עכשיו לאנשים שאני מעלה את סרטון, מה שלך? אני אעלה את זה כמובן. לא, גם אם אני מפסיד. כן, לא אכפת לי, אתה בכל מקרה מפסיד, יש עוד דקה, ואז אתה תהיה הרשע, אבל כשאני אגיד. טוב, אריה, נראה לי אני פשוט אלך למקום הזה של הבן של הסוף שאני מנצח כאילו כדי להראות את עצמי כי בעיקרון ניצחתי אחרי כל שני מת מילה לא שש דקות ראשונות נדפקת רק על הלאו כן, זה מגבין זה לא היה כזה קשה לעבור טוב, עכשיו אתה תהיה מפעיל מלכודות אז יאללה אני רק עובר עד לסוף כדי להראות את עצמי וואי, איזה ניצחון טוב זה היה לא! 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 רק שזה סס?
הנה אני באה אליך, רציתי בכוונה. וואי כמה לאגים, אני לא הפסדתי, אני ניצחתי, אז לוחץ לבן שנצח. אוקיי, חזרתי לספאול, יאללה בואו. טוב, אריאל, עכשיו כפי שאתם רואים, אתה הפסדת, אז עכשיו אני אנסה 15 דקות נצח אותך. אז תביא את הדף של השחקן, אני אביא לך את הדף של הרשע. סרוק את הדף. סרוק את הדף מהאיבנטורי שלך. סרוק את הדף. תודה, קח את הרשע. טוב, יאללה, התחלתי מעכשיו, ביי ביי. אתה הרשע, אז להתראות, אני הולך לנצח אותך. עדיין, אבל אנחנו נתקן אותו. יאללה, בן אדם. נתקן אותו. לא נתקן אותו, אתה סתם שקרן, כולם יודעים. ננסה לשקר לי, יש נתקע לו לאכפר, אבל זה... אבל אני מצליח לזור. אוי, שאת הדשא הזו מסגור. יאללה, מה הרשע? עברתי כבר את הפרקור של הרשע שלך, מה אתה מתכוון לעשות? יאללה, ביי. אני אנסה להזיז את הרפור. תעלה לדלת, תעלה למלאך פה. קדימה. אני מנסה, יורי. יאללה, אני פרקם שעמים לי. אז אתה יכול לעזור לי בזה? לא, תזוז. אוי, תבוא. לא טוב. איך? תדפו. פה הדלת של הרשע. קפאתי את עצמי, סטופיד. איפה הדלת של הרשע? הלבנה זה ליד הדלת של הכניסה מאחוריך. שחקנים, אתה מתכוון לבוא, מה משעמם לי? שנייה, אני מסתובב. לא, בוא כבר, משעמם. עבר לי הזמן שאני אצלח אותך על זה שאתה לא מגיע. אני מסתובב. לא. כבר אני מסתובב. אוריין, נו כבר, אני זרוק סטייקים לבוא כי הם משעמם לי. אני מסתובב אבל. לא! עכשיו החל, אתה? הגעתי לצד של הלבן. הנה, אני לוחץ. תיכנס לחדר. נורק את עצמי. לחצתי. מה יש לך? תיכנס לחדר, בן אדם. תלחץ על הבנד. תלחץ על הבנד. לחצתי. תהיה על הדלת ותיכנס, אני לוחץ לך על הבנד. נו, תיכנס. תיכנס. תיכנס, יופי, יש שם עוד בנק למעלה, תלחץ עליו, תיכנס דרך דרכו, זהו. בהצלחה לי, יאללה. תלחץ עליו בנק למעלה ותיכנס. יופי, אני מצפה שיש לך הרבה זמן, כי עברתי את השלב של הלבה, ביי. עכשיו פשוט תלחץ לחיצה ימינית על הדלת. זאת לא בעיה, כי זו עוד דלת לבנה, זהו. מר קמבקה, אתה מוכן לפתוח את השער? אני שנה עם השער של הזומבים. נו! מה יש לך? אני לא רוצה לדלת. אתה מוכן לפתוח? לא דלת. אתה יכול לפתוח את הדלת? פותח. לא נפתחת לי השנייה. פתח. יאללה. אני מפתח את הדלת פה עם הלבר. יאללה, אני קודם כל צריך להתחיל את זה. נו, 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 יש! נו, נו, הדלת. ביי. ביי. בנק! אה! יש! תקרו! אני מחדר המפלצות! ביי ביי! בנק!
אני מוכן לך מפלצות, זה לא יעזור לך. תודה, הנה ארמור קצת, ציוד יעזור לי, וכן אני אקפוץ את סתומות בלילים. יא. מה יש לי פה גם? יא. אוקיי, זה יותר טוב. שיקו אני אשמור, אני לא צריך לך באמת. וואי לגים, אני שונא את זה, יש לי לגים מטורפים. יא. שנייה, אני אכנס, מספיק. רגע, אני לא יכול להיכנס, יש לי תקיעות, איפה כל הזה מוגע? אני יכול לגוד עם אפל אחד, אתה רוצה אותם פעם אחת, ראיתי אותם. וואלה! לכו! לא תכסחו אותי, איך הוא ראתי כבר את הגוד עם אפל, לקחו? איך, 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 יש כאן פנטום! תמות פנטו, תמות. יאה, חיסלתי את הפנטו, עכשיו פתח לי. ביי ביי. יאה. לא שמקרון אתה אמור להפעיל את השיקויים למעלה, לא אפשר להפעיל אחד, יאללה ביי. אני מחפש אותך. אוי. אוו! אוו! הצלחתי את הפורקור של הקפיץ לצלעי. ביי, ביי, אני אביא פה. אומייגאד. אני בורח, הוא אפילו לא מגיע, אני בפרקור של המים, אני בפרקור של המים, נובל זבל, זה הפרקור האחרון הכי נראה. לא, פתחי שלט, ידיע אותי. מה זה פה? מה זה דבר הזה? אני עבר, אני מנצח, או אני צריך לנצח את המבוך הזה. או, מפה נראה לי, מפה, מפה, לא מפה, מפה, מפה טובה, מה שבא? נאפי, אוקיי, אני הולך מפה. אוי נדלת! יש! אה! רגע או יש פה מים, שיט! מה איך אני אעשה את זה? אני צריך לעשות את זה מהר להיכנס, אוי שיט, אוי שיט. אוי שיט, אוי שיט, אוי שיט. תתחיל, נו אני אעשה את זה. זה לא אפשרי. אני אמור לפתוח את הדלת, אבל זה לא נותן לי, אז כאילו... בגלל שאי אפשר לשים את הלבר, אז... מה זה, מה עושים המתגים האלה? הם לא עושים כלום! הם רוצים עליי מפלצות, אבל עקרון הם לא באות אליי. מה? כל פעם אני מוצאים מפלצות... איזה לא זה להיות דחול אב! אתה יודע מה, פשוט אני אשבור את הפלוק של הדלת, כאילו נראה לי זה גניות לפתוח אותו. אני חושב שזה הולך לשבור את זה. אני פשוט אשבור את הכניסה שלי, אין לי סיכוי איך לפתוח את זה. אתה כבר עושה משהו שקורה את זה גם. מה זה? אך מה הרביצי? זומבי! נאו! נאו, כמה? מפלצות הוצאת האלה. לזה מה חשבתי שאני... יש כאן שלט, יש כאן שלט. די! נאו, כמה זמן נגמר? מה יהיה? לך מכאן, לך מכאן גרדיאן. אומייגאד כמה דגים. מה זה חדר הבא? אה, זה חדר ניצחון! אני אנצח אותך! אני חושב שאיך נצח את הלב. וואה, נחסום את המים. וואה. מגע, אני צריך לחסום את המים. נו, למה לא באים אליו לך מפלצות? אה? איך פותחים את הדלת? בואו על המפלצות. אני עוצר אתכם מזה שהייתי לחוץ. יש! לא! ניצחתי! כבר כמה זמן ניצחתי אותך? או, עוד דקה הייתי נפסל! עוד דקה! אומייגאד, כל הצער הזה שלי. עכשיו אתה תעבור דרך הדלת הלבנה של הסוף. קדימה, תעבור דרכה. הלכתי! בעיקרון לא היית אמור לי לחוץ על זה, כי לא... יש!
אוי נו, ניצחת. ניצחתי את אריאל וכל האוצר הזה שלי. עוד משחק! עוד משחק! להתראות! עניין עוד משחק! עוד שסתק לי כל דבר, וואי. עניין עוד משחק! מה תיתי להתחלה? אני אזרוק עליו, אבל הוא כאילו כבר מת, אז... אז נתראה בפרק הבא חברים שלי, והיום ניצחתי את אריאל אח שלי. היה מאוד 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 לא, פסק גרוע קוצפה.